מנהגי לוב מתחילים קינות ליל תשעה באב, שנה בשנה. שנה בשנה אגח עונה, כי עיר עדינה הייתה לזונה. ירדו פלאים מלכה ועמה, נשאו מסנים חליה ונזמה. למעון פראים הופך מחומה, תנים ויענה במקום שכינה. ונהי וחינה תחת רננה, במה ינוחם יודעה ורואה. קדר ובן חם יושבים בכסאה, איכה תנוחם ועודה בחטאה. ולכל מדינה הייתה שנינה, חרפה ובושנה לקחה למנה. פני לגיון נבזה ועה, עמדל וביון שוכבים בצעה. קבץ לציון נידח בשנעה, בואו ברינה גבעת לבונה. מראש אמנה אל ברכונה. יונה נכאבה נפשה דאבה, היכל דרעה רבות יום יום סובבה. הומיה בחולה תתחנן לדו, נודע כי בחסלה הרבה הנדוד. לא התעגבה, לא התעגבה על דת דאבה. כאישון ובנות צורה השווה, הבת היקרה קומי נשיבי. יפעת לך נהורה לך בת הצבי. עברה העברה לא תהיה שבי, ככל משבה, ככל משבה גם מי מסבה. לא יוכלו לחבות את האהבה. שימעו והזינו ודבר אני, אמרה לאל סלעים למה שכחתני. מה זה היחל עוד אחר אשר מוני גברו ונעשו עלי ביקוני. ובני מואב וערם שוחה ללוכדני, קראו וכאלה רבות מצאוני. אם בסמול אתמול דחו דחיתני, אני מן עוזך היום תקרבני. לדבר שפתי אל תקשיב ותאמר על בניי ועל
פועל ידי תצבוני נפשם לקודשי אקריב להודות לי יום הנפשות יעמדו לשרתני עד אנצי בימודח ואין מחבץ לו ניגש וגם ננח גבר מאוד חילו יצעק ומריץ רח מאוד על שוד חבלו ומחרפו ומגדפו וירדפו על צווארו שמעול ישמיד ולא יחמול והוא יסבול ויצעק חמאס לאין ואין עונה והוא על כן מאוד נמס ליבי וגם נענה גבי אשר מרמס אל זר ואין מונה ואת אגם מדאגה ואש אגה מבוא עמוק שאול ירשו בנזרים כל מחמד עיניי וילכו בגולה שבתי וגם בניי ויעשו חלה קודשי ומקדש משכני הרגו באף נשים וטף כרתו ענף צורריי ונתנו חול פועל ישועות אל הורה והינשא עובדי ברחמים אל על דל בך חוסן מהר בחיש גואל לנו יהי מחסם אל יוצרים של אח צורים כי אין צורים בלעדיך לגאול. יהודי לוב נהגו בקינות בערב לעבור לפיוט השחר עדתי. השחר עדתי ולמעוד אני אבקון נבנתי ברבה שיהיה גדעות דחויות וחירות נטויות ועיפה ואופל ועייף וצייה וחיפות תכונן ועורי וחנן ויענות וטענות מטענות עונייה לטעה וחיה והיה ודיה ומספד ובל בכל תניה שילתים ואיים עופרים וצבי חמודות ויוני הפיקה עליה והיה עליות באקדח בנויות וגובהי ארזים ואבן שתייה והיד דבירים וסודי חרים וחצרות עופרים וחלן צבייה והיה על המונט לבושות רקומות כבודות פנימות בחדרי שחייה והיה עדנים והיה שמני ואיני
הנני בסולת נחיה, ויהיה עבודה, ויהיה תעודה, ויהיה חהונה, ויהיה לביה, ויהיה מלוכה, במשפט ערוכה, בשפה ברורה, באפס רמיה, ויהיה אמונה, על חוק אמונה יחידה, לבנה וחמה שנייה, ועזו חוזיהם, שאול משכניהם, בחורי עופרים ועמקי נשייה, ועלו בגבם דשאים ועזבם למרמס, יעלים ומרגדיה, ומוכר וערב לכרח וחורב למפנה, זרמים וזרמי רוויה, והלכו במוים לנחץ בשבים, לענות נפשות וחלון גביה, והיה מלכובו עבדו נתיבו ומוות לחובל וחבר לציים. הרדה ושמע ופחד ואימה ואין קול ועונה בכל הנים. והעדה דואן צמיתות מכורה כתושה, נטושה לחרב נטויה, וזעם נפוצים לחוצים רמוסים, לתולדות נגעים ומכן תריה, ובחל אביהם בימם ובהם, ובעלו עליהם בנות נוחריה, אמורית וחיתית והגרית וחיתית והמדיה אנית והמואביה, אביהם ברחמיו ירחם יתומה ויחבוד זרויה לארץ נקיה, אשר רם ונעלה והוריד והעלה ומחז וריפא והמית וחיה, ותשוב לעירך ותבנה דבירך, ותשכון בביתה ותאסוף דחויה, מחדש חודשים יקבץ קדושים, אנשים ונשים לעיר הבנויה, וזה החודש לטובה יחדש, ורצון יצב אל אב העליליה. על הנופלים תקומה, מבוני הוטבעו בו, ואם יש תאומה, להיות דבו ודומה, יום חרב דבירי, אל תבועות בו איננה, כי נהפך הדרי, חלון ושירי לחינם, ויחשך מאורי, ונשכון עליו עננה, גם סהר וחמה, מקצה זבון נשקעו, וכוך ועש וחימה, ירדו לתחתית אדמה, היש אחרית ותכלה, לשום שבות גלותי, או תהיה תעלה, למכאב מחלתי, בני שיבה וחבילה,
ירשו גיוון החלנתי ומנחת ותימן תוך אהולי הרגעו ויהי לשמה בדיני ביות ושמה ועד ענה אלוהים לתחרש ותחשה ובניחה תמהים נפלו חציפור במוחשה זרים טועים ודוחים בידי אדונים קשה קום עשה בהם נחמה והם יקנעו ולמגדל וחומה תהיה ללא חמה דלם בו יגונם על קצבך נעשהו גם ליבם ועיני ועינם מכל כסאך נשאו והוצא את המונם מבית כלי אוחבאו כמאז וביד רמם אל ביתך יישאו מתימן וחדמם מבין חדד ותימם אוסף יד ידוע לקנות שרית יוסף וצולעה ותועם לצבי ארצו תאסף וכל נפש בדען לעובדך תחשף ופחד באמם יום יום לך יחאו וכל ברך וחומם תהלל כל נשמם ליל על שבנו ואילו אללה מלפינו אילו לדיו יהיו ימים ונמתחו גבילים כשמי מרומים וכנה סופר כל עצרת ימים עדיי לכתום עדיי לכתום כיצד צרותינו ואילו אללה מלפינו נחרב דברי ויסף מקדשי ועבדו חכמי ובית מדרשי ואנר רכבי ועוז פרשי על אלה על אלה חשכו עינינו ואילו אללה מלפינו יוחד לבבי על יחוד בטל ואין מזבח ואין הראל ואין כהן גדול בעבודת אל לכפרל לכפרל כל חטאותינו ואילו אללה מלפינו מנועה ושולחן ולחם הפנים קירובים וארון לויים וכהנים ושירה אזלה ובאו יגונים ונהפך לאבל ונהפך לאבל שיר מחולנו ואילו אללה מלפינו
שבת כן טוען וכל מגפה ופרה אדומה ועגלה עופה ונזכן מנחות לוגהן ויפה ושער מן ושער מל בין אשמותינו ואילו אללה מלפינו השב עבודת מקדשנו וקבץ נפוצות גלויותינו ויקם נפילן חובותינו ואשיבנו לקדמותינו יהוה אז ימלא שחוק פינו ואילו הללה מלפינו היכל אדוני היכל אדוני היכל אדוני האן שאונו רבו זה אדוני יומד דברי על הקרובי אזעק על זמן מדעיבי אימס לבבי מעוז כאבי יענה בפני על רוב אבוני כחשי ובאכול פחדים באוזני צורי בחטי השחית הדרי מרום לארץ השליך פארי מחיל תסמר סערת בשרי מראש ולעני נחל עדני נפח לחושך שמשי לעיני חשב בגורל צרמה חשבות עלי והפיל כמה רבבות מתו בפחד אם אחד חרבות הכין לטבח לביאי וכהני עם אלוהם מאז בסיני מתי תנחם בנים אבלים תשים לציון שירת אצילים משם תבער את הפסילים אומר באחרית אוי וחדוני מה גדלו מעשיך אדוני יום נלחמו בי יחד שכני חסדי אדוני היו אזני אהו כיאלים עלי אפיכים על רום מנסים כבני ענכים חדרו מאורי אור בשחקים שחה אלומד
בניי ופניי נפלו ואין לי חפץ בשניי, בנים יתומים בחייבים ומכח השאל חמו עליהם, שפכו חמיים דמעו ליליהם על עץ המוני, על עץ המוני תלו לעיניי, ויראת שועם על בין לעיניי, אבוד כאוני עד אין ספון, מתו ועבוד נשים יקרות, היו ביניהם להם לבעוד, ספו באבד, ספו באבד לחם חתני. על זאת תתאפק אדוני, הנהרגים ברגלם סחבו, ועל עץ תלויים שם עזבו, ובנות עדינון שובים סבבו, התאבלו על, התאבלו עי, אלה זקני, מועד ושבת שיקח אדוני, מתי לבלים תשמיע נחמות, ובנים תקבץ מחצי אדמות, תשים ותושים ערים נשמות, ישירון בביתך, ישירון בביתך שרי ונוגני, ויברכו את שמך אדוני. כל העולה תתייפח, כל מי שבים ארצוח, כל העולה ומי שביה, קרא לבב וכל בחייה, חלקן תקר אין לראובן, שמעון במרגמת אבן, אמרו לישכר הבן, אין פה זבולון פותח, מהר לגבעה בורח, בתית יהודה איך נתמן, לוי ובנימין אלמן, ובן דביר ושם המן, חטאת נעורי זה פריה, עד שלמה נפשי נשיה. יוסף וגד גורשו, אשר ונפתלי משו, איך מחנות דנו חשו, אין עליהם מותח, וזמן לאין דם שמח, בת נעמה מכל בנות, תסו ותשלח למנות, אמרו נבות נאמנות, הראה לאחול עמים יופיה, כי יעקב בחר אלוהיה.